שהוא נגמר, מריחים כבר באוויר, כולם פה רוצים לשיר לך בשיר. כמה לא נתפס וכמה זה כואב שנגמרה תקופה ואתה עוזר. מי בישיבות את וויליאמס יצטט ואת המוניטור יסביר ויפרט, מי רעיונות תיתן למחקרים ומי ילמד לנתח את המתמחים. אישה ובר גדול, נראה כבר מה יקרה. כמו לאופול בודקת בטן האישה, בוקע המים ואומר יולדת תוך שעה. בצד אחר במחלקה מימון, מי שהיא אוספת שתן כטיפול, גונן מרים גבה ומצטט מחקר שאין ערך לחלבון זה מכבר. שלווה או תביעה בודק שוב פעמי שהוא על דלתו דופק, מחוץ לחדר תור ארוך של מתמחים רק לחתום על סקציה ועל כך